בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נדבר קצת מענייני הביטחון. אנחנו עדיין בשיעורים, בסדרה של השיעורים של החזון איש, אמונה וביטחון. עד עכשיו הוא הכין את הקרקע, לאמונה. זאת אומרת, בשעה שיש לבן אדם אמונה, הוא צריך לבדוק באמת מה זה אמונה, צריך לדעת איך הוא מגיע לזה, האם הוא באמת מאמין, או שהוא מדמיין שהוא מאמין, שזה לצערנו גם קורה. לצערנו הדבר הזה, אם יהיה זמן, אני בעזרת השם יזכיר איזו התכתבות שהייתה לי היום עם בחור, שהוא יצר איתי קשר, כמה הוא מאמין בהשם, ואז התגלה מה באמת הוא מאמין ומה לא. הדבר הזה כואב, כי בן אדם, הוא אומר שהוא מאמין, והוא אפילו לא יודע שהוא לא מאמין. הוא לא יודע מה זה אמונה, ובוודאי שהוא לא יודע מה זה ביטחון. ביטחון זה דרגה הרבה יותר מאמונה. זה לשטוח בהשם, זה שלוות נפש הבוטח. זה אחד הדברים המיוחדים ביותר שאדם אין לו דאגות. אין לו דאגות, אין לו חששות, אין לו פחדים, אין לו שום דבר. אין לו שום... הוא יודע שמה שהקדוש ברוך הוא עושה זה ודאי הכי טוב בעולם. אבל כאן... החזון איש בא לבוא ולעורר לנו דבר שאפילו הבוטחים לא כל כך יודעים מהי. מה הדבר? הבוטחים, אדם אומר, אני בוטח בהשם כדי שיהיה לי טוב, אני בוטח בהשם כדי שיהיה לי מיוחד, אני בוטח בהשם כדי. אומר החזון איש, לא, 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 לא. אל תבטח בהשם כדי. אל תבטח בהשם כדי להרוויח, אל תבטח בהשם כדי שיהיה לך משהו, לא, לא, לא. תבטח בהשם כי... אתה בוטח באשם. ואז הוא קורא לזה טעות נושנת נתעזרחה בלב רבים במושג ביטחון. אומר בלב של הרבה אנשים התחילה לגור טעות ישנה. מה הטעות הישנה? במושג ביטחון. אנשים לא יודעים מה זה. שם ביטחון המשמש למידה מהוללה ועיקרית בפי החסידים נסתובבה במושג חובה להאמין בכל מקרה שפוגש האדם ועמידתו לקראת עתיד בלתי מוכרע ושני דרכים בעתיד. זאת אומרת, בן אדם אומר, יש לי עכשיו איזה דילמה, אני לא יודע בדיוק מה יהיה. לא יודע אם אני אתחתן, לא יודע אם אני לא אתחתן, לא יודע מה יהיה עם אשתי אחר כך, לא יודע אם יהיה ילדים. יש תמיד חשש כזה או כזה. ויש שני דרכים בעתיד. אחת טובה, ולא שנייה. אז הוא בטוח שיהיה את הטוב ביותר. ואם הוא חושש, אולי לא יהיה טוב, אז הוא חסר ביטחון. תאמין בהשם, מה אתה מפחד? מה אתה חושש? מה אתה? ואין הוראה זו בביטחון נכונה. אומר החזון איש, צא מדמיונות, זה לא הוראה נכונה בביטחון. זאת אומרת, לבוא ולחשוב שוודאי יהיה לך טוב, ודאי הכל יהיה בסדר, הכל יהיה סוגה בשושנים, זה לא נכון. שכל שלא נתברר בנבואה גורל העתיד, אין העתיד מוכרע. כי מי יודע משפטי השם וגמולותיו יתברך? יש מישהו שיודע? גמול השם? מישהו יודע משפטי השם? אז איך אתה בא ואתה אומר, אתה יודע מה? אני בטוח שהשם ייתן לי חיים טובים, אני בטוח ש... מאיפה אתה בטוח? אולי הגעת בגלגול לתקן משהו והעונש שלך לא לקבל? יש לך עבירות שהתיקון שלהם זה זה, ואתה עכשיו חושב שאם אתה בוטח, הסתלק התיקון. אבל עניין הביטחון הוא האמון שאין מקרה בעולם, וכל הנעשה תחת השמש הכל בהכרזה מאיתו יתברך. ובהיות פעולת האמונה על אורכי החיים היא בכלל מידות בני אדם, וכשם שמידת הענבה ומידת הרחמים וכיוצא בהם מן המידות אין להם ממקרה יצורת הגשם, הוא אומר, בעצם פעולת האמונה זה מידה. זה לא איזה סגולה, זה לא איזה משהו להגיד אני מאמין או לשיר אני מאמין. וזה פועל בכל שלב בחיים, בכל סיטואציה בחיים, בכל הנהגה בחיים. והוא משווה את זה למשל למידת הענבה ומידת הרחמים. אין לזה תפיסה גשמית. מה זה ענב? ענב זה הרגשת הלב. תסביר לי באופן גשמי מה זה ענב.
תן לי פה קילו ענבה. אין, אין. אותו דבר גם מידת הרחמים. אין למידות הענבה ומידת הרחמים ממקרה צורות הגשם, שצורת הגשם קשורה בקצב ובמידה. כל דבר גשמי הוא קשור בקצב, הכוונה הוא מוגבל, ולמידה, בכמות, אתה יכול להרוז ממנו, קילו, ליטר. ואם תפסיד קצבה, תופסד צורתה. הכוונה, אם כבר זה לא יהיה דבר קצוב, אז זה יתפרק. וכלי שבור אינו כלי, אלא חרס. הכלי עכשיו היה קצוב, הוא היה בצורה עגולה, 20 סנטימטר היקף, נשבר. מה קרה אחרי שזה נשבר? זה לא נהיה כלי שבור, מה זה נהיה חתיכת חרס. למה? כי זה דבר שהיה קצוב במידה שהתפרק, שנהרס. כל דבר גשמי הוא קצוב במידה, ברגע שהמידה נשברת, זאת אומרת נגמר השימוש הגשמי שלו. אבל מידות בני אדם מתחלפות למדרגות נעלות זו מזו. ולכל איש ישר יש ממידת ענווה וממידת הרחמים, אבל אין בני אדם משתבין בזה. כל אחד שיש לו טיפה ראש ישר, יש לו מידת ענווה, יש לו מידת רחמים, לא תמיד הוא משתמש בזה. והם זה למעלה מזה. אותו דבר, כן, מידת האמונה יש במדרגות זה למעלה מזה, וקטני אמנה גם כן בכלל מאמינים. כיוון שאינם בכלל הכופרים והאמינים. אבל אמונתם חלושה, ואין פועלת אמונה, פעולת אמונה שולטת עליהם. רק נגד עבירות היותר מפורסמות, ואשר כל הציבור נזהרים בהם. כאן החזון איש בא לגלות יסוד עצום. אומר, האמונה היא בשלבים בשלבים. כמו שיש ענב, ענב רמה א', כיתה א', ענב כיתה ב', ענב כיתה ג', יש ענב עד שיא השיאים, כמו והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, אומר המדרש, מה הפירוש מכל האדם אשר על פני האדמה? אפילו ממצורעים. שרבנו אפילו ממצורעים, היה מצורעים, אנשים הולכים, מתפרקים באיברים, שרבנו יותר ענב מהם. למה? כי משה רבנו הבין בגאונותו מה זה האפסיות של האדם. למה מצורע אין לו סיבה להתגאות? כי מצורע אומר, מה אתה מתגאה? אתה מתגאה פה, מחר האצבע שלך נופלת, אתה מקנח את האף, אתה משאיר את האף בטישו, גרד באוזן, נופל לך האוזן, מה אתה מתגאה? אתה חלקים חלקים. משה רבנו הבין שאנחנו באמת אין לנו שום דבר במה להתגאות כאן בעולם, כולך חלקים חלקים. אתה שיש משהו שמחבר אותך עכשיו, שאתה לא מתפרק להיות ערימה של איברים, זה חסד השם. ומה אתה עושה? אתה מתגאה, ואז אתה נהיה תועבת השם. רק מהפחד שהשם יחליט, אתה יודע מה, בוא, אני לא מתחזק אותך. אתה תועבה. להבדיל, מה זה תועבה? זה חס ושלום. בוא נדבר בצרה עדינה, פסולת שיוצאת מהגוף, האדם מתעב אותה. תגיד למישהו, תחזיק את הפסולת שיצאת מהגוף, תחזיק אותו ביד. כמה זמן אתה יכול להחזיק את זה ביד? עם הסירחון. וכל וחומר אם זה לא הפסולת שלך. הקדוש ברוך הוא סובל מהאדם הגאה הרבה יותר מזה. אתה תועבה, הקדוש ברוך אומר, אני מתעב אותך, לא מסוגל. לא מסוגל, המדרש מספר של יהו הנביא. עבר פעם עם אחד מחכמי ישראל, והם עברו ליד נבלה. הוא עושה ככה, אוף, איזה סירחון. אמר לו אליהו הנביא, לא, יש לה שיניים לבנות. תסתכל, זה יפה, יכולה להיות פרסומת לרופא שיניים. טוב, שהתקדמו, פתאום הגיע בן אדם מגונדר, שמן, גדול, גבוה, בוסם, שומרים, שבק, עניינים, מכשירי קשר, פרפה. איך שהם עברו לידו, כולם מתחפים לראות מי זה, אליהו הנביא עושה ככה, סותם את האף. לא נושם. שאל אותו החסים, שעברנו יד הנבלה, לא אמרת לי סירחון, לא שמת יד על האף, מה אמרת לי? או, יכולה להיות פרסומת לשיננית, שיניים יפות יש לה לבנות. ופה ליד בן אדם שנראה טוב, תקשיב, הוא נראה טוב וכו זה, הוא משדרג את עצמו, איזה רולס רויס יש לו, איזה שומרים, איזה
שם תטמת את האף, אומר לו, אם היית מריח את הסירחון של הגאווה שלו, לא היית יכול להתקרב. לא היית יכול לבוא ולהתקרב. וזה לא רק זה, זה גם על אנשים שהם חוטאים בכלל העבירות. לא רק על העבירה הזאת של הגאווה, במיוחד על הגאווה. ולכן, אדם שכמו שבענווה יש דרגות, ככה גם באמונה יש דרגות. יש דרגות, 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 דרגות. ולכן אדם שהוא למשל לא כופר בסך הכל, אז האמונה שלו חלושה ואין פעולת אמונה שולטת עליהם. רק נגד עבירות היותר מפורסמות. לבוא ולשרוף ספר תורה, זה הוא לא יעשה. לבוא ולחלל כיפור, זה לא. לבוא ולאכול חזיר, למה? כי זה אלוקים משגיח. רגע, אתה יודע שאלוקים גם משגיח על עניין של זרע לבטלה? זה לא נראה לי. אתה יודע שאלוקים משגיח גם על שמירת שבת ואסוך להדליק אור? לא כל כך. ומהם שאמונתם יותר חזקה ופעולתם יותר ניכרת. וכן ההתחלפות למעלות ומדרגות פשוטה על קהל הצדיקים החיים באמונתם בכללותם, אבל נבדלים בפרטיותם זה למעלה מזה וזה למעלה מזה. הוא פה ואומר בעצם, ככל שאדם יש לו אמונה יותר חזקה, ככה הפעולה שלו תהיה יותר ניכרת. במה? לא במחשבה, בא בטוח הכל יהיה טוב, אלא בידיעה שהכל יהיה טוב, אפילו אם זה לא תמיד יהיה ערב. כאן הוא כותב, שאותם האנשים יש כאלה שיש להם יותר חזקה ופעולתה יותר ניכרת באמונה, וכן ההתחלפות למעלות ומדרגות פשוטה על קהל הצדיקים החיים באמונתם בכללותם, הכוונה באופן כללי הם חיים בכללות, אבל נבדלים בפרטיותם זה למעלה מזה וזה למעלה מזה. עכשיו כדי לבוא ולהבדיל, מה ההבדל בין אמונה אמיתית לאמונה מתחילה? אנחנו נקרא איזה... בוא נקרא לזה לצערי, זה ממש היה לצערי, התכתבות שהיה לי עם בחור שיצר איתי קשר היום, במחשבה ובאמירה, הלו, אני מאמין, כן, אני מאמין, לא תחשוב, הלו. אני מאמין, אני... הוא בחור ממשפחה ספרדית, מכובדת, לא נזכיר את שמו. והוא התחיל ככה, שלום כבוד הרב, יש לי שנאה עמוקה כלפי החוטאים במשכב זכור. האם לפי היהדות זה בסדר או שזאת שנאת חינם? טוב, זו השאלה הראשונה. עניתי לו. אלה שהם יוצאים נגד התורה וגאים בחטאם במזיד, שיודעים שאסור ועושים, צריך לסנוע. אלה שסתם נכשלים בתאווה, לרחם ולנסות לקרב. מה עונה לי? תודה רבה כבוד הרב. הוא חשב שהוא יתחמק ממני. שאלתי אותו, אתה שומר שבת? לא. אבל שומר מסורת. למה? למה אתה לא שומר שבת? אני שואל אותו. לא יודע, לא לימדו אותי על שמירת שבת. טוב, אתה מוכן לנסות? השבת היא מקור הברכה. כל השפע בזכותה. אני שמרתי כשהייתי קטן, אבל הפסקתי כי כל המשפחה הפסיקה. טוב, אמרתי לו, חבל מאוד. אתה מוכן להתחיל לנסות שוב? לא יודע. בינתיים אני שמח באמונה... וחושב שהשם גאה בי. מה אפשר להגיד? אמרתי לו, אבל אתה יודע מה כתוב בתורה על מחלל שבת? העונש שלו סקילה. זה אותו עונש של מי ששוכב עם גבר. אם אתה שונא אנשים כאלה ועושה עבירה לא פחות חמורה, זה לא בסדר. תתבונן. הוא נבהל. אז יסקלו יהודי מאמין רק כי הוא לא שמר שבת? מה הוא מבין? אני מאמין. שבת זה... הדובדבן בהוגה. לא נורא אם הוא לא יחסר.
אני שאלתי אותו, איך הוא מאמין אם הוא לא שמע לאלוקים? אחד שמאמין וחוטא עם גבר, יעזור לו האמונה? לא. אז אחד שמאמין וחוטא בשבת, תעזור לו האמונה? טוב, אני מאמין באשם, הוא אומר לי, שומר מסורת, צם בכיפור ותשעה באב, אבל שמירת שבת לא לימדו אותי הרבה. אתה לא טוב, מצוין, בוא תלמד. השבת היא המצווה החשובה ביותר בתורה, ברמה כזו שנפסק להלכה, שמי שמחלל שבת הוא נחשב כגוי לכל דבר שמחכם. וכאן נכנס היצר הרע בלבוש, כיפה וזקן, חצי רבנן. באמת בנקודה הזאת, ידידי הרב ירון העיר על זה כמה פעמים, וזה כל כך כואב הלב. וזה בלייב עכשיו, אתה רואה את זה. אחרי שבאתי ודיברתי איתו שמירת שבת, כמה זה חשוב? הרב שלי אמר שאבא יואב את הבן שלו למרות כל הבוץ שיש עליו. והשם זה אבא שלנו. זה שיצר אותנו. אז מה אתה אומר לי שמירת שבת? אמרתי לו, נכון, אבל אבא גם מעניש. זה נכון. הוא כותב לי, זה נכון. ועל חילול שבת הוא מעניש בחומרה. כתבתי לו. תראה, אני מניח תפילין, צם צומות, שומר מסורת, עשיתי ברית מילה. אבל אני לא שומר שבת, אני הולך לגיהנום. כתבתי לו, למה להכעיס ולהעציב את אבא שבשמיים? אני לא חושב שהוא כועס עליי. כתבתי לו, שבת הכי חמור יותר מיום כיפור. ואז עוד פעם הוא מגלה את הבורות שלו. מה, אז יותר משבע מיליארד אנשים יהיו בגיהנום? אמרתי לו, לא, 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 גויים אסור להם לשמור שבת. אבל אתה חייב לשמור שבת. רגע, אז יהודי אוהב את אבא שלו כל חייו, אבל אבא שלו לא יאהב אותו רק בגלל חטא אחד? ביג דיל, לא שומר שבת. כתבתי לו, זה חטא אחד הכי חמור שמראה שהוא לא באמת אוהב את אבא שלו. האהבה נמדדת בהקרבה. הוא למד אצל הרב הזה משפטים, מה הוא עונה לי? אני מאוד אוהב את אלוקים, צדיק באמונתו יחיה, לא ככה? מה עניתי לו? צדיק, לא מחלל שבת. מחלל שבת לא יחיה באמונתו. אז אני שואל שוב, יהודי שצם צומות, מניח תפילין, שומר מסורת, עבר, עשה ברית מילה, אבל לא שומר שבת, מגיע לגיהנום? אני עונה לו, כן. כותב לי, מוזר מאוד. זו העבירה הכי חמורה. אני כותב לו, כואב לי הלב עליך, אתה כל כך משתדל לאהוב את השם, אבל אתה לא מבין את החומרה של חילול שבת. מה הוא אומר לי? אני אחיה באמונה שלי, אתה תחיה באמונה שלך. אבל אני מבין אותך שאתה מנסה לחזק יהודי, זה הרבה יותר קל מלגייר גוי. אמרתי לו, אין כזה דבר אמונה שלי, אמונה שלך. יש ספר תורה, שם כתוב מחללי עמות יומת. או שאתה מאמין בספר תורה, או שלא. הוא ניסה להתחמק, בסוף הוא אמר לי, אני מאמין בספר תורה, אבל הרבה מאמינים בו ולא שומרים שבת. ושוב פעם, היצר הרע נכנס פה עם הלבוש הרבני. יש גם רבנים שאומרים שיהודי כמוני הולך לגן עדן תחתון. או לגיהנום 30 יום, משהו כזה. אמרתי לו, אין כזה דבר, חילול שבת זה העבירה הכי חמורה בתורה. אני אוהב אותך ובאמת רוצה לדאוג לך. אתה מוכן להתחיל לשמור שבת? לא, לא חושב. אני לא רוצה לשמור שבת, אז אני לא אשמור. אז באתי ואמרתי לו, התורה מצווה. ואז הוא אומר לי, רגע, רגע, תזכיר לי בכלל מי כתב את התורה. אז באתי והסברתי לו. כותב, תקשיב, אני יהודי רגיל, לא רחוק מהתורה ולא קרוב לתורה. אנחנו אנשים רגילים, עזוב אותנו. משפחה שלנו לא שוברת שבת, אני חלק מהמשפחה. טוב, בסוף הוא שאל עוד כמה שאלות. אמרתי לו, חבל, אתה מפסיד את הגן עדן שלך. אתה עושה, אתה כותב, תפילין, שומר, עניינים. אתה לא שומר שבת, אין גן עדן. הוא אומר לי, לא נורא. אמרתי לו, אבל זה לא רק אתה מפסיד גן עדן, אתה הולך לגיהנום.
מחלל שבת לא יוצא משם גם בשבת. ואז היצר רע מגיע בלבוש חדש. לא אכפת לי, אני נהנה מהחיים האלה, ולא חושב על החיים הבאים. אני מאמין בשביל השם, לא בגלל שמישהו יפחיד אותי על זה שאני אלך לגיהנום. ככה הסתיימה השיחה. אני כתבתי לו, אני לא מפחיד אותך, אני מזהיר שאתה לא תתרסק. כמו ילד שרץ לכביש. השיחה הזאת מאוד מאוד הציבה אותי, מאוד מאוד. זה היהודי הראשון שהתחלנו לנסות לשכנע אותו עכשיו בפרויקט האלף, לשכנע אלף אנשים לשמור שבת, זה היהודי הראשון שלא הצלחתי. ניסיתי. לקח לי כמעט חצי שעה כל ההתכתבות הזאת. ניסיתי. ולמה? חוץ מהיצר רע שמה בא לו לעשות, הוא חושב שהוא מאמין. יהודי כזה למשל עדיף שלא יאמין. למה? אם הוא מאמין, אז הוא חי בפנטזיה, אני צדיק. הוא כתב לי, צדיק באמונתו יחיה. אבל אם הוא יודע שהוא אפס, כלום לא שומר, אתה בא ואתה מוכיח לו את האמת, התורה מן השמיים, הכל אמת, הכל בסדר, אז הוא יכול להשתנות. ככה, היצר אומר לו, תחיה בפטה מורגנה שלך, תדמיין, מה תדמיין? אני מאמין, אני זה, הכל בסדר, מה, בטח, אתה יודע איזה דרגה של ביטחון אני? מרוב שיש לי ביטחון, אני עובד בשבת. איך יש לך ביטחון אם אתה עובד בשבת? אנשים לא יודעים מה זה שמירת שבת, ואנשים כנגד זה גם לא יודעים מה זה אמונה וביטחון. אנשים אפילו לא יודעים מה זה אלוקים, וכבר אומרים לך, אני אוהב את אלוקים. אנשים לא יודעים מה זה ביטחון, ואומרים לך, אני בוטחת בהשם. את בוטחת בהשם ונראית כמו השם מרחם, ומחלל לשבת. איך את בוטחת בהשם? באיזה השם את בוטחת? כאן החזון איש בא ומגלה לנו את זה. יודע מה הפירוש של אנשים, הרבה אנשים שבוטחים? הם שמעו שאם בוטחים, אז יהיה טוב. הכל יהיה תותים, הכל יהיה נחמד, הכל יהיה טוב. אומר החזון איש, לא הבנת. אלוקים לא עובד אצלך. אל תהפוך את אלוקים לאיזה בובה פרטית כזאת שלך, שמתי שאתה רוצה אתה בא מלטף, מתי שאתה לא רוצה אתה זורק. זה לא בובה פרטית. אלוקים מעניש, אלוקים מוכיח, אלוקים כותב את זה בתורה, תורת השם, במכתב, מכתב אלוקים חרוט על הלוחות. אבל אתה צריך לדעת דבר אחד, אם יש לך אמונה ואין לך כפירה, אתה צריך כל הזמן לבוא ולעלות אותם עד להגיע לדרגה של ביטחון. לא ביטחון שיהיה טוב, ביטחון שאנחנו ביד השם. ומה זה ביטחון שאנחנו ביד השם פירושו? שיש מישהו שדואג לנו כמו שצריך, מתי שצריך. הרב מבריסק, זכר צדיק לברכה, היה לו כולל כאן בירושלים. כל חודש היה צריך הרבה הרבה כסף, הרבה כסף. כדי לממן את הכולל, לסבסד את הכולל. הוא לא היה הולך לאסוף תרומות, הוא בוטח בהשם. כל חודש, יום לפני סוף החודש, הוא שואל את הגבאי, כמה יש לנו בקופה? כמה כסף יש לנו בקופה? הגבאי בודק, אומר לו, יש לנו שקל 70. אומר לו, כמה? אומר לו, שקל 70. מה שקל 70? מחר צריך לשלם 20,000 שקל לאברכים. אומר לו, הרב, אין 20,000 שקל. מה עושה הרב מבריסק? פותח תהילים. בוכה להשם. מתפלל, עובר 3 שעות, 4 שעות, תבדוק עכשיו בקופה מה קורה. אומר לו, הרב, אני יודע, שקל 70, לא השתנה, לא נולד עוד כסף, תבדוק. אומר לו, שקל 70, אין, שקל 70. בודק, הוא צריך עוד קצת תהילים. אחרי כמה שעות של תהילים, דופקים בדלת, מה קרה? שלום, הגיע לכאן איזה עשיר, רוצה לתת שק, תרומה לכולל, לא תודה רבה, כמה התרומה? 20,000 שקל, או, ברוך השם, אפשר לחזור ללימוד. ככה היה כל חודש. כל חודש. כמה בקופה? שקל 70, 80 אגורות. פעם אחת הוא מצא 10 שקל בקופה, כמעט עשו מסיבה. אין. לא תורמים. וכל חודש הרב מבריסק, תפילות, בחיות, תחנונים להשם. יום אחד הגיע אליו איזה עשיר, עשיר ככה, מהעשירים של אמריקה, לא בקנה מידה ארצי בכלל. הגיע עם איזה רכב חצי כביש, ושומרים ועניינים והכל, שומר תורה ומצוות, העסקים שלו כשרים. בא לפגוש את גדול הדור, הרב מבריסק. אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה להחזיק לך את הכולל חצי שנה קדימה. מה זאת אומרת חצי שנה קדימה? 20,000 שקל לכולל? לחודש? אני נותן לך חצי שנה כפול 6. 120,000 שקל, כך לא תדאג עכשיו אחרי חצי שנה.
ואחרי חצי שנה גם תכתוב לי מכתב, אני גם יעזור. רבי בריסק חייך, קיפל את הצ'ק, הכניס את זה לכיס של העשיר חזרה, ואמר לו, תקשיב, תודה רבה על העזרה. אבל אני לא מוכן למכור את האמונה והביטחון שלי בעד סכום כלשהו בעולם. בעד אף סכום אני לא מוכן למכור. אמר לו הרב, אבל אתה דואג. כל סוף חודש, בחיות. אמר לו, כן, אבל זה הביטחון. זה הביטחון. אני לא רוצה להיות מסודר. יש מישהו בעולם שהיה אומר, אני לא רוצה להיות מסודר? זה הנקודה, בעצם, האמונה היא כמו דרגות. צריך לבוא ולבנות אצלך דרגה. זה בעצם הרעיון, שלפעמים בן אדם, הקדוש ברוך הוא גם מביא אותו למצב, תעלה בדרגה. בן אדם 10 שנים אותו דרגה של אמונה. הקדוש ברוך הוא בא לפעמים מביא אותו למצב קשה, אין לך ברירה, רק להאמין. וזה הולך לפי היסוד של החזון איש. שיש בזה גם נחמה גדולה. רק תדע לך, אם אתה לא כופר, אם אתה לא מין, אם אתה לא אפיקורוס, אתה כבר בכלל האלו שמאמינים. והשלב הבא אחר כך, לבוא ולברוא את האלוקים הפרטי שלי. ובעצם המחשבה הזאת, שכשבן אדם בא ומתחזק בנושא הזה, באמונה ובביטחון, הוא משרה שלווה סביביו, הוא משרה כוח וטהרה, למה? כי כתוב, הבוטחים בהשם, כי הר ציון לא ימות לעולם ישב. לפי הביטחון של האדם, ככה הקדוש ברוך הוא משפיע יותר על האדם. כמו הר ציון, לא ימות לעולם ישב. הר ציון זה ירושלים. אבל ירושלים הראיה לזמנים שלא כל כך גרו בה. בכל שנות גלותנו. אז לכן, כשבן אדם הוא בא ומחזק את ענייני האמונה והביטחון שלו, הוא לא צריך לבוא ולדאוג משום דבר, לא מכיוון שהוא בטוח שיהיה טוב, ודאי שיהיה טוב, אבל לא בגלל זה, אלא אך ורק שצריך לדעת שאנחנו ביד השם, ומידו הפתוחה ומידו המלאה, לא תצא הרעות והטוב. אלא מה? אם הקדוש ברוך הוא עושה, זה הדבר הכי טוב. אפשר לסיים גם בדברי החינוך, מה שהחינוך כותב במצווה רשמים א', שזה הסיבה לא לנקום. למה לא לנקום? הסיבה שתבוא עליו מעת השם ברוך הוא, ואפילו אם יבוא בן אדם, שיצערו אותו ויחאיבו לו, והוא יודע איך להחזיר, יודע איך לענות, יש לו פה גדול. אסור לו לבוא ולהחזיר. שם הוא מעריך עוד, כדאי להסתכל בלשון הזה, ספר החינוך, מצווה רשמים א', ויהי רצון שנזכה אנחנו בעצמנו לאמונה וביטחון, אמן כן יהי רצון. בשם השם נעשה ונצליח, שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר, גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה, ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.